שחסידות כוללת שני עניינים עיקריים. א', הבנת כל ההלכה בשורשה ומקורה העצמי ברוחניות. זאת אומרת, המצוות זה לא רק דברים טכניים, תעשה ככה, תעשה ככה, אלא יש איזה שורש רוחני, המצוות. זה הקשר, היכולת שלנו להתקשר עם הקדוש ברוך הוא בצורות הרוחניות ביותר. היינו בספירות ומדרגות בכל עולם ועולם לפי עניינו כמבואר בחסידות. זה דבר ראשון. דבר שני, יש גם עניין שהבנת כל עניין ההלכה בעבודה. לא רק החסידות מדברת על מושגים רוחניים, אלא זה גם כן איך שאנחנו פה בעולם הזה יכולים להתקשר לקדוש ברוך הוא. היינו שגם שהיא חוכמה ושכל אלוקי ודין התורה, בכל מקום צריך למצוא בזה עניין בעבודה והתנהגות בחיי האדם בעולם הזה. מה הכוונה? למשל, בפרשת השבוע נקרא אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. אז החסידות מסבירה שאדם כי יקריב מכם קורבן להשם, לכאורה היה צריך להיות כתוב בצורה אדם מכם כי יקריב קורבן להשם, לא אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. זאת אומרת שיכול להשתמע שהקורבן זה האדם. אומר אדמו"ר הזקן בתניא, כן, זה המציאות באמת. האדם שהולך להקריב את הקורבן צריך להרגיש שהוא בעצם הקורבן, לא הבהמה, לא הכבש שהוא מביא, אלא הוא. מכם קורבן להשם, מעצמכם, תקריב את עצמך לקדוש ברוך הוא. יש לנו שור וחמור, יש לנו ביצרה, דרגה של שור ודרגה של חמור ודרגה של כבש. כל מה שאנחנו מקריבים, סליחה, חמור לא מקריבים, אבל שור וכבש שמקריבים, יש לנו את הדברים האלה ברוחניות, במושג הרוחני, וזה אנחנו צריכים להקריב לקדוש ברוך הוא. בהלכה, אנחנו בהלכות פורים, אז בממים של הלכות פורים, יש לנו, למדנו על מקרא מגילה, למדנו על משלוח מנות, עכשיו יש את המצווה של מתנות לאביונים. המצווה של מתנות לאביונים ביום הפורים, מצווה על כל אחד ביום הפורים, זאת אומרת ביום ראשון, או מי שרוצה יכול להקדים את זה ולתת כדי שזה יינתן ביום ראשון, על כל גבר ואישה לתת צדקה מכספו לשני עניים. וזה בנוסף למצוות שיש חובה על כל יום, בכל יום לתת, לדאוג לעניים. אז בפורים יש מצווה נוספת. גם אני דואג לעניים? כן. גם לו יש מצוות, גם הוא חייב לתת. ויש בפורים ביטוי שאומר, כל הפושט יד נותנים לו. זאת אומרת, מי ש... אתה לא הולך לבדוק אותו, אלא כל הפושט יד, רק מי שמבקש, תיתן לו. ואם אין עניים, יש מקומות שגרים במקומות עשירים שאין עניים, אז יכול לשים בצד את הכסף ולתת לעני אפילו אחרי החג. אבל הוא צריך לשים את זה, את הכסף הזה, בחג. ועדיף להרבות במתנות לביונים מאשר להרבות במשלוח מנות ובסעודת פורים. למה? מפני שאין שמחה גדולה יותר מאשר לשמח לב עניים, יתומים ואלמנות. ויש לחנך ילדים קטנים שיקמו גם הם את המצווה הזו של מתנות לאביונים. בתפילה אנחנו בקטע הושיענו השם אלוקינו וקבצנו מן הגויים, הושיענו, תוציא אותנו איפה מזמן הגלות. אנחנו בגלות, הושיענו השם אלוקינו וקבצנו מן הגויים, להודות לשם, מה זה יעשה? להודות לשם קודשך ולהשתבח בתהילתך. ששם בארץ ישראל אנחנו יכולים להגיע לשני דברים. א', להודות לקדוש ברוך הוא לישועות שהוא עשה לנו, הושיענו כדי שנוכל להודות לך, ועוד דבר, להשתבח בתהילתך.
אנחנו, מה זה להשתבח בתהילתך? שאנחנו עצמנו נהיה, נשתבח, איך? דרך זה שאנחנו, מה זה תהילתך? אז חז"ל מסבירים, כמו שהקדוש ברוך הוא רחום, אף אתה רחום, נלך ונתעלם מחיל אל חיל, שזה שבח. ממה? שאנחנו נלמד מהמידות שלו, כמו שהוא, מה הוא רחום, אף אנחנו רחומים, מה הוא בעל חסד, גם אנחנו בעלי חסד. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנהיה כאלה ושנהיה מוכנים לגאולה מיד.